מונחות, סרטון בערוץ, סדרה חדשה בערוץ, קאסטל דיפנס 2, אז בואו נתחיל. אוקיי, אז יש פה מלחמה, בלבלה. אוקיי, אז בואו נראה מה צריך לעשות. הוא יהרוג אותו. אני מעדיף לחסוך לשיפורים מאשר לבנות עוד כאלה. אז לא סיימנו. הם לימדו אותי כבר איך עושים את זה, אני לא יודע למה הם מסבירים לי איזה שוב. האור שלי גיבור עכשיו. הולי שיט, אני לחצתי על זה. יכול להיות לי עוד גיבור אפילו. צריך 160 בשביל לשפר את זה.
כן, פט, יש פה חיות גם. קדימה, תחסלו אותם. תודה רבה, פה אני אסיים את הפרק, ואז צפיתם, ויש בפרק הבא, ועל הבית. איתו.